פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כמו בכל שנה בערב פסח, גם השנה הגעתי למוסך של חיים כדי ללבן כלים עם הברנר שיש לו שם, ושלא תבינו לא נכון. זה לא שחיים פתח עמדה להכשרת כלים אצלו במוסך, אלא שהלב הרחב שלו ושל הילדים שלו מצליח להכיל גם את השיגונות שלי. איך שהתחלתי בעבודה, ניגש אליי דאוד הפחח כדי לאחל לי חג שמח. אתה יודע, הוא אמר לי, השנה גם אצלנו הנוצרים חוגגים את הפסחא יחד איתכם, וזה קורה פעם ב4 שנים, אבל זה בכל זאת שונה מאצלכם. אצלכם היהודים, כל היהודים בעולם חוגגים את הפסח באותו תאריך, אבל אצלנו הנוצרים ממש לא. אצלנו כולם נגד כולם. האורתודוקסים חוגגים בתאריך אחד, והקופטים שטוענים שהאורתודוקסים טועים, חוגגים ביום אחר. הנוצרים האתיופים שטוענים ששניהם טועים, חוגגים את הפסחא ביום משלהם, והארמנים שגם רוצים להיות בתמונה, בודקים מתי כולם חוגגים וקובעים יום אחר. בקיצור, בלגן. מה שמעניין, אמר לי דאוד, זה שכל העדות שהזכרתי בפניך משתייכות לאותה דת, ולמרות שהם מאמינים באותה אמונה, הם לא מסכימים על כלום. כמו ילדים קטנים שרבים ביניהם ועושים דווקא רק כדי להוכיח שהם עצמאיים, ושאף אחד לא יחליט בשבילם. וזה מה שיפה אצלכם היהודים. אני יודע, אמר לי דאוד, שגם אצלכם יש מחלוקות וויכוחים, אבל את חג הפסח כל היהודים בכל העולם עושים באותו יום. ובינינו, ככה אמר לי דאוד בשקט כדי שלא ישמעו בנצרת את מה שהוא מספר לי בבני ברק, זה אומר משהו בקשר לשאלה מהי הדת האמיתית. כשדאוד הלך, חשבתי על זה. איך קורה שכבר 2000 שנה שאנחנו מפורדים ומפוזרים בעולם כולו, ובכל זאת שאנחנו חוזרים לארץ ישראל אחרי 2000 שנה, מתברר שלוח השנה שלנו לא השתבש? איך זה שכל עדות ישראל חוגגות את הפסח בכל העולם באותו יום? איך זה שהאגדה שאנחנו קוראים בליל הסדר, שלכל הדעות חלק לא קטן ממנה נכתב אחרי שיצאנו לגלות, היא אותה אגדה? איך זה שאף עדה לא קמה ואמרה שאף אחד לא יחליט בשבילה? האם בעיניכם זה לא נס גדול יותר מכל הניסים שהתרחשו במצרים? ואם אתם חושבים שזה מובן מאליו, שכולנו חוגגים באותו יום ושאני סתם רגשן, אז יש לי חדשות בשבילכם. זה כמעט קרה, או בעצם לא כמעט, זה ממש קרה. בשנת ד' אלפים תרפ"ב, 922 לספירה, בימי הגאונים בבבל, התעוררה מחלוקת קשה שאיימה לפלג לתמיד את האחדות של העם היהודי. רבי אהרון בן מאיר שחי בארץ ישראל סירב לקבל את קביעת הגאונים באשר לעיבור השנה, וקבע בעצמו זמן משלו. וכך במשך 2 חגגו בני ארץ ישראל את הפסח בהבדל של יומיים משאר היהודים בגולה. זה אולי נשמע מוזר, אבל כשבבבל עוד אכלו חמץ, בארץ ישראל כבר קראו את האגדה, וכשבבבל אכלו מצות, בארץ ישראל כבר אכלו חמץ. מי שבזכותו בכל זאת נותרנו מאוחדים כעם אחד סביב הלוח העברי, היה רבנו סעדיה גאון עליו השלום, שהכריע בין השיטות, ורק בגלל החוכמה העצומה שלו, עד היום כולנו חוגגים את הפסח באותו יום. כך שאם אנחנו חושבים שזה מובן מאליו, מתברר שדווקא דאוד הנוצרי צדק ואנחנו לא. למה צדק? כי כל מי שמכיר אותנו יודע לומר שאם למרות העקשנות היהודית, כל היהודים חוגגים את הפסח באותו יום אחרי 2000 שנה, זה באמת נס גדול, ושאולי רק בגלל זה הומצאה הנצרות. רק כדי שנראה מה קורה לדת שאנשים המציאו מול כזאת שניתנה משמיים. מה קרה שאצל הנוצרים שמאמינים באותה דת, כל אחד חוגג את החגים מתי שהוא חושב, לעומת היהדות שבה אולי לא כולם חוגגים, אבל מי שחוגג עושה זאת בדיוק באותו יום בכל העולם, וזה למרות שעברו 2000 שנה שבהם לא ראינו אחד את השני. אם הייתם שואלים אותי, בעיניי מדובר בנס הרבה יותר גדול מכל הניסים שהתרחשו במצרים. למה? בגלל שהניסים שהתרחשו במצרים נעשו על ידי הקדוש ברוך הוא בלי שבני האדם יהיו מעורבים בהם, אבל הנס הזה של רציפות המסורה הוא הרי תלוי בבני אדם, בבחירה שלהם, ובה כידוע הקדוש ברוך הוא לא מתערב. ואם למרות שהיינו יכולים לבחור לעשות זאת, כולנו חוגגים את הפסח באותו יום,
אין לי ספק שמדובר בנס גדול מאוד. למה אני מספר לכם את זה? כי באחת השנים, כשאמרנו בהגדה לשנה הבאה בירושלים, הבן שלי צחק. איך לשנה הבאה? הוא שאל אותי. הרי כל כך הרבה שנים אנחנו מבטיחים שזה יקרה, ועד היום זה לא קרה. אז מאיפה לך אבא שהפעם זה בכל זאת יקרה? פשוט מאוד אמרתי לו. מה היה קורה אם היית מגלה שהקדוש ברוך הוא מלווה אותנו מאז שיצאנו לגלות עד היום כל יום? היית מאמין שזה יכול לקרות? אם 2000 שנה הוא עושה לנו ניסים, מה זה בשבילו עוד אחד קטן? זה נכון, אמר לי הבן שלי, אבל אתה מכיר איזה ניסים שהשם עשה לנו בגלות? בטח אמרתי לו. ליל הסדר זה לא נס. כשהבן שלי לא הבין, הסברתי לו. שאלת את עצמך איך זה שכל היהודים חוגגים את הפסח באותו יום בלי מחלוקת? זה נראה לך הגיוני? אם בכל זאת זה קורה 2000 שנה ואף אחד לא מתווכח, זה לא סימן שהקדוש ברוך הוא נמצא בתמונה? ואם הוא נמצא בתמונה, מה זה בשבילו לבנות לנו את בית המקדש בירושלים הבנויה? אם הוא הצליח לשמור לנו על לוח השנה כל כך הרבה שנים בלי שנקלקל אותו, אז לבנות לנו את בית המקדש הוא לא יכול? וחוץ מזה, זה גם כתוב בהגדה שקראנו עכשיו. בהגדה של פסח אנחנו אומרים, ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא, ומיד אחר כך אנחנו אומרים, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. שאלת את עצמך מה הקשר בין ההבטחה למצילנו מידם? בדיוק זה. בדברים האלה שואל בעל ההגדה, איך זה ייתכן שלמרות שבכל דור ודור רוצים לכלות אותנו, ואנחנו נודדים ומגורשים ממדינה למדינה, מוכים ופוחדים, מבולבלים ודואגים, ולמרות זאת, עדיין כל היהודים חוגגים את הפסח באותו יום? ועל זה הוא עונה, בגלל ההבטחה. בגלל שהשם יתברך הבטיח לנו, בגלל שהשם דואג שהמסורה שאנחנו מעבירים לילדים שלנו, בעיקר בליל הסדר, תישאר שלמה ואחידה, כדי שכשהבן הרשע יאמר שבגלל כל הצרות, יכול להיות שהתורה שלנו כבר התבלבלה, והיא כבר לא התורה שהשם נתן לנו, ושבגלל זה כבר לא צריך לשמור אותה, נוכל להקהות את שינה ולענות לו, בעבור זה עשה השם לי, כדי שנענה לו שאם הוא צודק, שיסביר לנו בבקשה איך זה שלמרות הטענה שלו, עדיין כל היהודים חוגגים את הפסח באותו יום, ושאם זה לא יספק אותו, נשלח אותו לדאוד מנצרת כדי שיסביר לו כמה הוא טועה, כדי שיסביר לו שלמרות שלכל היהודים היה לאורך הגלות את אותו מרור, כל היהודים עדיין אוכלים את אותה מצה, ושבגלל זה הזוהר מכנה את המצה לחם של רפואה. למה? כי אם למרות כל השנים, כל היהודים עדיין אוכלים את אותה מצה, יש בזה כדי לרפא את האמונה מהספקות שמעורר בנו הבן הרשע, באשר לאמיתות המסורה. חג שמח. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.